עוד כנרת לבית ספר חלק 2. בסרטון הקודם עשינו את הקלמר. הנה זה הקלמר שעשינו בסרטון הקודם, ועכשיו נתחיל עם המחברות וכל הדבר הזה. קניתי כזה חמוד. קניתי את זה המדבקות. זה סתם כאילו, זה היה בחבילה והייתי צריכה רק 2 מהם, אז כן. הנה זה המחברת אורות שהייתי צריכה על מסתירת הכיתה, והנה לקחתי את הוורודים. מחברת שפה 3 נושאים, מחברת חשבון 4 נושאים, מחברת תורה 3 נושאים, תיקייה לתורה, תיקייה לשפה. נעבור לדברים הבאים. השנה אני אלמד אומנות, אחרי ששנה קודמת לא למדתי, אז קניתי פנדות ובלוק ציור. טוב, אחותי הקטנה קנתה 2 מספריים, אז אני אקח לה 1. זה לא בטוח אני אקח כי זה כאילו מפלסטיק וזה לא יחתוך לי נראה לי. וזה כאילו ברזל, אז אני אקח את זה כנראה. טוב, ואתם יודעים מה, אני אראה לכם את הציוד של אחותי הקטנה. היא עולה לכיתה א'. כן, היא כאילו עולה לכיתה א'. אז היא לא קנתה כאילו את כל הציוד, כי אנחנו עושים השלמות. היא קנתה סט כזה עם טושים, מחק, כזה, רק ב-15 שקל. בקיצור, והיא קנתה כאן עוד מלא דברים שאין לי כוח להראות. וכן, ועוד מעט יהיה לכם עוד משען ענקי באמת, אז תעקבו.